כל ישראל מירושלים, שלום רב. השעה 12, הנה החדשות מפי מלאכי חזקיה. בירושלים חוגג היום צבי ישראלי את יום הולדתו ה-70. ישראלי הידוע בכינויו פיצי, נולד וגדל בנהריה לחנה ויהודה ישראלי. הוא למד בבית הספר רמז בנהריה והתגורר עם אחיו והוריו בשיכון ותיקים. פיצי היה אהוד מאוד על חבריו ובעיקר על הבנות. שיחק בנבחרת הכדורגל, הפועל נהריה, וטיפח בלורית לתפארת מדינת ישראל. עם סיום לימודיו התגייס לסיירת גולני, שם שירת כמפקד וקצין. מספרים כי נוהג היה להסתובב בסדרות הגעתון, לבוש במדים וחומתה עד מוצאי השבת. עם שחרורו מהצבא עבר לגור בירושלים, תחילה בשכונת בית וגן, ובהמשך במנזר עין כרם. הוא החל את לימודיו בהיסטוריה ותולדות האסלאם. בשנת 1968, שנת הלימודים השנייה לתואר הראשון, התקבל לעבוד כעורך חדשות ברשת ב'. ברשות השידור עבד עד לשנת 2005. בין השנים 1978-1988 היה כתב הרדיו בכנסת. מתוך תחושת שליחות אמיתית פעל נגד גילויי גזענות ושחיתות, וקידם ענייני חינוך ותרבות בפינתו הקבועה בתוכנית שעת חברה. רב המחר שלו, אדוני היושב ראש, כנסת במשבר, זכה להצלחה מסחררת בקרב חוגים מסוימים. צבי ישראלי הינו עטור פרסים. חתן פרס הכנסת 1982, חתן פרס כל ישראל 1983. ב-1976 נשא לאישה את דליה לבית כהן. את דליה הכיר ברשות השידור בעת שחילקה למכובדי הרדיו כרטיסים לקונצרטים של תזמורת רשות השידור. הרומן בין השניים היה פתלתל. מי שראתה דליה שהדברים אינם מתקדמים, נסעה להשלים את לימודיה בפריס. פיצי נותר בודד בירושלים ונאלץ לחזר אחריה מרחוק. טלפונים ליליים ומכתבים ארוכים עד שנשבתה בקסמיו וחזרה אל המולדת. השניים נישאו בחג הפורים, קבל עם ועדה בבית העיתונאים בירושלים, במרס 1976, עם קריחונים ועוגת קלה אחת. זמן קצר לאחר מכן נולדו להם 4 ילדיהם, יעל, מתן, איילה ונועה. דליה וצבי בנו את ביתם במושבה הגרמנית, ומילאו אותו בצחוק, שמחה, משחקים וסיפורים, טיולים, ארוחות. ביחד חינכו את ילדיהם לאהבת האדם והטבע, לערכים ועשייה חברתית. בארוחות צהריים של תפוחי אדמה וסלט מלפפונים יקי, הפליא פיצי בדברים ופצח בדיונים ערכיים ואידיאולוגיים על החיים בארץ, על תרומה לקהילה, צניעות, ענווה, ציונות והיסטוריה. את אהבתו למילה הכתובה דאג להשריש גם, ולא הייתה עבודת בית ספר אחת שלא עברה תחת עינו הבוחנת, ואוי לו למי שהתבלבל בין עם לאם. בשנת 2005 פרש לגמלאות לאחר קרוב ל-40 שנות עבודה עיתונאית, והתפנה לאהבה החדשה שלו, החלפת חיתולים וכדרות. בין קערה לכד טיפל בנכדים, וילדיו שראו כי טוב החלו להתרבות בקצב מסחרר, ופיצי הפך לסבא פיצי ל7 נכדים ונכדות. נאחל לך עוד שנים רבות של בריאות, שמחה, אהבה ויצירה. התחזית, אביבי, מפלס הכנרת עלה ב0.5 מטר מעל הקו האדום. זה סוף החדשות מכל ישראל. וואו, מאוד קשה לענות. צבי ראיתי פעם ראשונה בדירת הוריה של דליה, יום שישי, כנראה אני ועליזה הקטנה באנו להציץ, וראינו בחור גדול, נדמה לי שהיה עם נעלי בית כאלה, עם רגליים מושטות על כיסא, ובחור גדול, ואמרו שהוא גר בעין כרם במנזר. כדי לענות על השאלה הזאת צריך לחזור כ-40 שנה אחורה, אל המשאית שהסיעה אותנו לטיול בסיני, והיה, מה זה טיול קסום? כל הבחורים בטיול היו הכי יפים בעולם, וגם הבחורות. צבי ודאי היה אחד היפים. זה היה על הגג של הבית שלכם, שבו אתה בנית
גג רעפים והזמנת אותי לבוא לעזור לך. זו פעם ראשונה שפגשתי את הפן היצירתי, המעשי שלך, בצורה כל כך מרשימה ומשרה. בחדר החדשות של כל ישראל. אני קריין היושב ליד צבי, הוא הרכז, ואני יושב לידו. הכרתי את צבי לפני המון שנים, יותר מ-40 שנה. כשפגשתי אותך באופן לגמרי פתאומי ולא ידעתי על קיומך, בעזה 51, שהתברר שאתה ודליה מנהלים רומן חשאי. Where I, after being a very עולה חדש, I had to start my military service. I was in Tironut, and I think that was the first time we were meeting. But anyhow, both of us were at the brigade of Golani. And you were the first one, and probably the only one, that on my time in Israel has invited me to visit you at home and to get to know your family and the girlfriend of that time, which was Ruti. So it was a very interesting time. אנחנו הגענו לשכונה ב-1974, ואז, 76, אנחנו היינו עדיין החדשים בשכונה, הגיעו חדשים. באו דליה וצבי, ומיד מגדילים את הבית, מוסיפים קומה. אנחנו עכשיו הוותיקים בתפקיד השוטרים. אחר כך לאט לאט דרך הבנייה והנגרות הגיעה החברות. והחברות זה גם החבורה, חבורה של דליה וצבי. בהתחלה הם הסתירו מאיתנו את החבורה בכלל, בעיקר את רחל ויעקב. ועד היום, למרות שאנחנו בעצם בחבורה, ולמרות שעם חשבון קל מ-76 זה כבר גם כמעט 40 שנה, אז עד היום אנחנו עדיין מרגישים חדשים, בייחוד שמגיעות החוץ לארציות, נצקו ועדינה. פגשתי אותך, אני חושבת שב-75, לפני שדליה נסעה לצרפת. לא יומן, 70 שנה ואנחנו מכירים 50 שנה. כל כך הרבה זיכרונות מנהריה, מהחדר איפה שישנתי כנער שבא מאנגליה, עד להיכרות עם רשות השידור, המנזר, החתונה והקמת הבית, המשפחות. אני רק שולח את אהבתנו מכל משפחת פרימן, מזל טוב צבי. חורף 74, קיבלתי מילואים, סופחתי לאיזה גדוד וגם צבי סופח לגדוד הזה. אבל ההיכרות שלי עם צבי התחילה בזה שהיינו כמה חבר'ה מכל מיני מקומות פזורים, חלק אילתים, חלק ירושלמים וכל מיני פזורים למיניהם. ואז צבי כינס את כולנו איך שהגענו למוצב ואמר, טוב, אני קוראים לי צבי, נדמה לי שהיה סגן, מי יודע לבשל? אף אחד לא הרים את היד, אז צבי אמר, טוב, אם אף אחד לא יודע לבשל, אז אני אבשל. תגידי, איך אנחנו הכרנו את צבי? עדיף שלא נגיד. באמת? אתה רוצה שהילדים ידעו איך אנחנו הכרנו את צבי? לא, נכון? והחברים, אתה חושב שכדאי שהם ידעו? אז עדיף שלא נגיד. בסדר, נכון. היום אחד שהושבתו שידורי החדשות ברדיו, ואז ישבנו צבי ואוסנת ואני, נדמה לי היו 3, וחגי פינסקר ישב והשגיח עלינו שלא נענה על טלפונים כדי שלא נפסיק את השביתה עד אשר התברר שניצחנו במאבק נגד יצחק גולן. כך היה, התלכדנו כולנו ביחד וניצחנו במאבק, and the rest is history. יום אחד צבי היה נורא נחמד והכין לנו קומקום לטיון, דעקה שהצ'ופצ'יק שלו היה דפוק. אני חושב שהוא ידע שהוא דפוק, אבל נתן. והיו שואלים אותנו, מי עשה את הקומקום הדפוק הזה? אמרתי, צבי ישראלי בירושלים. יום אחד הגיע צבי לתל אביב,
וגם הוא קיבל את התה עם הצונמי, ואז מרוב בושה, ובעצם חזר לירושלים, הכין לנו קומקום פרפקטו, עם צ'ופצ'יק נאות, ואז כל מי שנכנס הביתה ומקבל תה הפעם, תה נקי ישר איתו הספר, שואל מי עשה את המקום הזה? אני אומר, צבי ישראלי, הקרמיקאי של ירושלים. לפני המון שנים, כשיעל הייתה אולי בת שנה וחצי, משהו כזה, היא הלכה לשירותים, ואתה הלכת איתה לעזור במה שצריך, ואמרת לה, יעלי, להשתמש רק ב3 חתיכות של נייר טואלט, כל פעם שאת הולכת. אז יעל שאלה באופן תמים, ומה אם זה לא מספיק? אז אמרת, אז תגברי עם הידיים. ירדנו פעם לשחק, ומשום מה הכדור פגע באיזה חלון של אחת הדירות ברחוב גורדון. מישהו בעט כדור, ותמיד הכחיש את זה. אולי עכשיו תבוא התשובה. מה דעתך, צבי? לענות עכשיו לנכדים שלך ולילדים? One day you asked me what kind of work I was doing. And being the good reporter that you are and were, you asked me many questions. And I didn't begin to know. I thought it was your basic curiosity. And that certainly was true. Then a week later, we were visiting your house, and Dahlia came out of the house into the garden and said, Norman, you're on the radio. Tzvi is talking about your program. And sure enough, that was the case. You had a special program. It was all your own for, I think it was 5 minutes. And you spoke eloquently about the program I had directed. And it was wonderful to hear in Hebrew. And I still thank you for doing that. אתה יודע, פעם הייתי לבד בבית, ראיתי עכביש בגודל הזה, באמת, ענק. לא ידעתי מה לעשות, ממש פחדתי. רצתי לצבי, אמרתי, צבי, עכביש. הוא בא, חשבתי שהוא הולך להרוג אותו, מה פתאום? הוא בא עם קופסה ועם כף קטן, והוא הכניס את העכביש בתוך הקופסה, סגר את הקופסה, והוא אמר, אנחנו נמסור אותו למוזיאון הטבע. בקיצור, כל פעם שיש חיה מפחידה, אפשר לפנות לצבי. נכון. בעצם הוא תמיד מתגייס כשאנחנו צריכים אותו. Then, some time passed, you were trained to be a Golani officer, and I was trained to be a Sayeret person. And suddenly we met again at Yuara, that training camp where we passed, I think, some 6 months together. And this was, I believe, the time where we got to know each other very good, because we were living, or we slept in the same little tent for 2 persons. And I remember very well that after the very exhaustive training during the day and sometimes also in the evenings, we continue then in our ohel to talk very long until we fell asleep. And we exchanged impressions and information about each other's families and about our future plans, and of course about what we have done before, and you got to know something about my life in Chile and in Argentina. So I think that was the moment, or that was the time in which we got very near to each other. And in that time we could more or less discover that we had a very similar background, since
your parents were Yekes emigrating to Palestine in the 30s, and my parents were also Yekes emigrating to Argentina in the 30s. חלק נכבד בחברות היה איסוף הגרוטאות. גרוטאה שנראתה בדרך, באיזשהו מקום בסביבות ירושלים, דווחה מיד בשני הבתים. אבל מדי פעם הצטברו, והיה גם לחץ של מקום, או סתם לחץ של אנשים להיפטר מקצת מהגרוטאות. ואז היה מנגנון, כאשר צבי נאלץ לזרוק גרוטאה, הוא היה מיד מודיע לראובן, וראובן אוסף אותה. ולהפך, כשראובן נאלץ לזרוק גרוטאה, אותו מנגנון, וככה לא נזרקו הגרוטאות ורק נאספו עוד ועוד. החברות היא חברות ארוכה, של ימים עליזים וטובים ושל ימים של קשים וקשים מאוד. אני רואה את צבי בא בבוקר לראובן עם סל של שוק מפלסטיק, הסל הקלאסי של מחנה יהודה, וכלי קרמיקה ועיתון, להראות לראובן, להקריא לו, לנסות לשמח את ליבו. ואחר כך יש היומן שכתב צבי על ראובן. זעקת הבכי כשסיפרנו לך צבי על המחלה של ראובן. והדברים השמחים, לידות, חתונות וערבים סתם נעימים של יום יום. אני חושב שפסגת העבודה המקצועית של צבי, בעיניי לפחות, הייתה בתקופת היותו כתב בכנסת. הוא יצק תוכן חדש וייחודי לתפקיד הזה של כתב בכנסת, שעד אז ברדיו, בוודאי ברדיו הממלכתי, הסתכם בדיווח יבש על מה מתרחש במליאה, בוועדות. צבי הלך מאחורי הקלעים, חשף תככים, חשף שחיתות. בעקבות זה הוא גם פרסם את הספר שלו, כבוד היושב ראש, כנסת במשבר, ספר שבו מופיע פרק הנושא את הכותרת עלילותיו של חבר הכנסת אהוד אולמרט. והייתי אומר שצבי כבר בשנות ה-80, אולי אפילו לפני זה, היה מן הראשונים שחשף את השחיתות של אהוד אולמרט, שהיום כולנו מכירים אותה. ושאלתי כמה פעמים את צבי, תגיד, אתה לא חושש מתביעת דיבה? הרי אהוד אולמרט ידוע כאדם שמחבב תביעות דיבה, והוא אמר לי, אני לא חושש, כי אני יודע שכל מה שאני כותב הוא אמת לאמיתה. יום אחד החלטתי שאני הולך לים, ושחיתי קצת עמוק, והרוח הצפונית סחפה אותי עמוק לתוך המים, וצבי שהיה קצין אחראי, וגם כבר באותו זמן פחות או יותר ידיד שלי, מאוד דאג לי, והתקשר מיד לחמ"ל, או אני יודע למה, והזניקו שם איזה סירת טורפדו שתחפש אותי, כי פחדו שאני אעבור את הגבול, אחסה את קו הגבול בינינו לבין הירדנים, ואז יהיה סיפור שלם. אני כבר באותו זמן בכלל הייתי מחוץ לחוף, באילת, מסתכל על כל מיני בחורות שהגיעו מארצות הצפון, משתתפות בשמש, אבל הסוף היה סוף טוב. כשלמדתי בפריז, אז צבי החליט להדק את הקשר עם ההורים שלי. והוא הלך לאכול פול מצרי אצל ההורים שלי. אני לא הייתי איתו, הוא היה לבד איתם ואני הייתי בפריז. הדי הפול הגיעו עד אליי. אז הוא בא אליהם, ואבא שלי הגיש לו צלחת גדושה עם פול וסלט ומטובל, והוא לא ידע איך הוא מתחיל ואיך הוא מסיים את זה. אז הוא אכל וגמר את כל הצלחת, וחשב, זהו, אני עכשיו נגמר פטור מפול, והם כולם בטח אוהבים את החבר החדש של דליה, וטוב. אבל אז אמא שלי קמה ואומרת, לא, עכשיו אתה תאכל פול בדרך, כמו שאני עושה אותו, לא כמו שדוד עושה אותו. והוא לא ידע איפה לשים את עצמו. הוא נאלץ עוד פעם לאכול את העיסה החומה הזאת שהוא כל כך לא אהב, ומאז הוא לא רוצה לטעום יותר פול. בתור אימא והורה, יש המון דברים שלמדתי מאבא, ואני יכולה לחשוב על למשל היכולת לקבוע לילדים גבולות ברורים, ומצד שני היכולת המופלאה לאפשר לילדים לקבל אחריות על ההחלטות שלהם, והכל נעשה מתוך אהבה ועם המון חום, וזה דברים שאני מנסה לתת לילדים שלי, וזה בא
מאמא ומאבא, וזה דברים מדהימים, ועליהם אני מודה מאוד מאוד מאוד. על איך אתה עושה דברים, כותב ספרים ומפיק חתונות ואירועים של המשפחה שלך, ועושה את זה בצורה כל כך מרשימה ומשרה. מחויבות לצדק חברתי ולמשפחה. שאפשר לשמור על חברות לאורך המון שנים. ולאתיקה בכל דבר שאתה עושה. איזה סבא וסבתא. איזה סבא וסבתא. אתה זוכר את הגנון שהם עשו? משהו נהדר, נהדר. ולהיות סבא סבבה. ולחברות וידידות. בראש ובראשונה, דרך המשפחה. זה נכון. שאפשר להיות נגר, קדר, עיתונאי. הוא איש מקצוע אמיתי. אני מכל מקום ישבתי לידו, כיסא הקריין ליד כיסא הרכז, והייתי לידו כתלמיד היושב ליד מורה לחיים המקצועיים. אז למדתי ממך המון דברים, אבל אני רוצה לציין 2. הראשון זה החיבור לשפה, למילה הכתובה. אהבה בלתי מתפשרת לספרים ולמילים. להיות חבר עם אנשים שלא מסכימים איתי בדיוק. קודם כל למדתי ממנו איך עושים רטטוי. זה הדבר היחיד שהוא ידע לבשל בחדר שלו במנזר בעין כרם, וזה יצא לא רע יחסית למישהו שבא מנהריה. חשוב שבן אדם יאמר את דעותיו. אתה זוכר את המשימות בר מצווה, בת מצווה של הילדים? איך הם עשו את זה? יפה. יצירתיות אין קץ. אתה חושב, החשיבה שלך היא מאוד מיוחדת. אתה תמיד חושב שונה מאחרים ומנתח בצורה מדוקדקת כל נושא. חריצות, לויאליות. מוסר עליון בכל דבר ובכל פגישה ולכל בן אדם. למדתי ממנו לשיר במקהלה, אבל להתחבא בשורה האחורית. גם כשאתה מתרגז, אתה לא עולה על סולמות גבוהים. והחתונות שארגנו? איך למדנו מהם לעשות אותו דבר? הם נתנו לנו את ההשחר. גם כשאתה צועק, זה נשמע כמו איזו לחישה, וזה רק אדם תרבותי יכול לעשות ככה. יש רגע אחד שאני כל הזמן חוזר אליו, של אבא ואני הולכים בשלג בבית קברות במזרח גרמניה בברלין, ומחפשים את סבא שלו. ובמשך 3 ימים קפואים חוזרים כל פעם עם מפה שקיבלנו מסבתא, ובסוף מוצאים שלא היה קבר. זה מין רגע כזה שחרוט לי עד עכשיו, שאני חושב שהבנתי במשהו על משפחת ישראלי, מה זה אומר להיות. קיבלתי השראה ממנו, כי פעם סיפרתי אצלם בבית את סיפור השואה שלי, והוא אמר מתי תכתבי, ואמרתי לו פעם, וזה קצת הזכיר לי את אבא שלי, שהוא אמר כשאני בגיל 90, כשאני אהיה זקן אני אכתוב את הזיכרונות שלי, אבל אחרי שהוא עשה את מה שהוא עשה עם המכתבים של אמא שלו, בעצם לפני כן חשבתי שזו משימה בלתי אפשרית, וכשראיתי מה יצא מזה אז אני מלאת התפעלות, אז בעקבות זה אני התחלתי לכתוב את זיכרונותיי. והדבר השני זה החיבור הזה להיסטוריה המשפחתית, שסחפת אותי איתך לתוך המסע הזה של לגלות את המשפחה שלנו, מי הם היו, כל הענפים האלה שנגדעו, הרצון להחיות אותם, ממש להחזיר אותם לחיים עם הפרויקט המדהים של המכתבים, ואני כל כך מלאת השראה והתרגשות מהעבודה שעשית עם המכתבים, זה הולך איתי כל הזמן. אבל הכי למדנו מהקרמיקה של צבי, איך לעשות מה שבאמת אוהבים. כשפורשים. כשפורשים. בזכות לצבי אנחנו כבר רוצים לפרוש. רגע, זה כבר לא אמרתי. פיצי ידידים מכבר הימים, יחד היינו בגן של אמי, יחד היינו בבית ספר, ומאחלת לך רק הרבה טוב והרבה בריאות,
ואושר מכל המשפחה, הילדים, הנכדים. אני מאחלת לך הרבה שנים עם המשפחה, עם דליה, עם הילדים, עם הנכדים, והמון המשך של נתינה כל כך יפה לכל מי שסובב אותך. קודם כל בריאות. בריאות לו, בריאות לדליה, ושימשיכו להיות ביחד עוד הרבה שנים. שימשיך לעשות הרבה כלי קרמיקה. שימשיך לגדל את הנכדים שלו ולעזור לילדים. שימשיך להיות חבר טוב כמו עד עכשיו. Happy birthday, Zvi. Happy birthday. Shalom for the birthday kids. I'm very happy to be now with you, giving you my congratulations for this very round birthday. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! היי, חברים! מזל טוב! אז שרק תמשיך, ובעיקר לעשות לנו קדים יפים. ולהנעים לנו את השכנות כמו שתמיד עשית, עם החתונות והשמחות בסמטה, בדד אנד, כן? ועוד שנים רבות כולנו פה ביחד עם הילדים, הילדות והנכדים והנכדות. מה שאני רוצה לאחל לך זה אריכות ימים, בריאות לך ולדליה. ונזכור שהתחלנו עכשיו דבר חדש, אני מקווה שהוא יימשך. אני מעז לומר שהיום חסרים מאוד כתבים ועיתונאים בכלל, בוודאי עם המחויבות האתית הזאת של צבי, עם היושרה הזאת של צבי, ומעל הכל הוא כמובן חבר יקר, כפי שפתחתי, ואני מאוד מברך אותו ביום הולדתו, עד 120, הרבה נחת מהמשפחה, מהנכדים. אני מברכת אותך מכל הלב, שתהנה מחייך גם להבא, תהנה מילדיך ומנכדיך. זה מה שקורה לי, אני כבר הולכת ל-95, אז תהנה מחייך גם להבא. היום הולדת שמח. היום הולדת ביתי. תמשיך לפזר את החום והאהבה, העשייה והיצירתיות שאתה יודע לפזר בצורה כל כך משרה סביבך. אבא שלי יקר, אז יום הולדת 70 הזדמנות נהדרת להגיד תודה. תודה על הצ'ופצ'יק של השין. תודה ששמעת שהחתולים לא ילכו עליי בלילות. תודה שכתבת לי מכתבים בעלי תיאורים פוליטיים לניו זילנד. תודה שהתעקשת שאני לא רוצה לקום בבוקר ולא יכולה. תודה שלחצת עליי לקרוא עיתונים. תודה שלא נתת לי לראות טלוויזיה ואמרת, אמרת, משלים את הפערים בשביל כולנו. תודה שדיברת עם קרמלה ולא נתת לי להיתקע בשלג בצבא. בזכות כל אלה ובזכות הרבה רגעים קטנים וגדולים אחרים, אני מי שאני היום. תודה. נשיקות. שהדברים הטובים שסובבים אותך יימשכו, ושתמשיך ליהנות מהם כפי שאתה עושה. כל טוב זה תמצית הדברים. תסלחו לי, אבל אני אתחיל בנימה אגוצנטרית. אני מאחלת לעצמי שצבי ימשיך להיות חבר שלי. אושר, גידול נכדים, כמו שהוא יודע, המשך התעסקות פוריה בקרמיקה, והרבה בריאות לכולם. מרץ 2015, שוב בחירות וחגיגה גדולה במשפחת ישראל. צבי יקר, המון מזל טוב. אני מאחלת לו שיהיה לו המשך חיים מלאים, שיהיה עטוף במשפחתו, ימשיך לעשות לנו כלי קרמיקה מגוונים ויפים. הייתי רוצה לומר שהוא ילך לפוליטיקה, שלפחות יהיה שם מישהו הגון, אבל אני לא אאחל לו את זה. בריאות טובה, תמיד ביחד עם אשתך המתוקה, והרבה בילויים והנאות מהחיים. צבי חמוד שלי, צבי יקר שלי. אני חושבת שזכות גדולה נפלה בחלקי שאתה הוא בן זוגי. אני לא פעם אומרת לך שאני מתעוררת בבוקר ומסתכלת מי זה המונח על ידי, ואני רואה אותך וזה משמח את ליבי. ואנחנו כבר קרוב ל-40 שנה יחד, וזה עדיין משמח אותי. עדיין עושה לי טוב בלב.
אתה איש משפחה נפלא. הוא אוהב את הילדים ואת הנכדים, ומוכן להתחבק איתם כל הזמן. זהו, ברגע שיש בריאות טובה, הכל טוב. אז אני גם הכנתי שיר קטן. כתבתי אותו כמובן. שומעים אותי? היו ימים אז בנהריה, אז לי כל השכונה הריעה, אבל עכשיו אני כבר בן 70, צריך לחזור לעניינים. אז לא היו שם פרחחים ולא היו שם שחיתויות, ולי נתנו אז לאכול כמו ברווז. אז לא היו שם פרחחים, אז לא היו שם פרחחים. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. שומר עברי על סוס לבן בלילה שחור, בשפת הכנרת טרומפלדור היה גיבור. תל אביב הקטנה, חולות אדומים, ביאליק אחד, שני עצי שקמים, אנשים יפים מלאים חלומות. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות, כי לנו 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 ארץ זו. להתראות, כל טוב, ביי. נשיקות חמוד שלי.